ואם במילה אחת את כל מה שעברנו ביחד לסכם צריך, אז המילה היא וואו, כי גיל זה רק תאריך. אוהב אותך לתמיד. עכשיו רגע, יש לי בשבילך מתנה ואני מבקש שתפתחי אותה פה. טוב. זה מה שראיתי מה שראית, תפתחי. אבל הם היו פה. תפתחי. כן, הם עכשיו הביאו. מה יש בפנים? אני יודעת מה יש. מה יש בפנים? תפתחי כבר. ראיתי בדואר. מה כתוב? תקראי בבקשה שוב את הברכה שלי אליי. בבקשה. ראיתי את זה בדואר. אני אוהב את אירנה הזאת, פעם אחרונה שאני עובד איתה. ראיתי את זה בדואר.